אומר המהר"ל, תקשיבו טוב, הצלחות, ישועות, מתנות, לא יכולות להתחיל מאור, יכולות להתחיל רק מחושך. חייב לעבור איזה מאמורות קושי כדי להגיע אל האור. חבלי משיח, כל מה שאנחנו עוברים עכשיו, הכל, חבלי משיח, אנחנו נמצאים עכשיו בתקופת חבלי משיח. מה זה חבלי משיח? מה, בורא עולם לא יכול להביא את המשיח, בום, טרח, תגמור את הסיפור, למה? צרות, בעיות, ההוא נפטר, ההוא מלמה? בואו נגמור את הסיפור, צורה הרבה יותר טובה, הרבה יותר פשוטה, קלה על העניין, תביא את המשיח, יבוא עם החמור, יגיע, ונגמור את הסיפור, מה אתה צריך? אחים יקרים, זה אותו דבר. אומרת הגמרא מסכת סנהדרין דף צדיק ח', אם ראית דור שצרות רבות עליו כנער, חכה לו. אם אתה רואה שיש צרות, תדע משיח בפתח. משיח יכול לבוא. כשאשתי ילדה, אז באים לבדוק פתיחה, איזה פתיחה יש לה. ככל שיש יותר כאבים, פתיחה יותר גבוהה. פתיחה 4, כאב 4. פתיחה 6, כאב מתעצם. 7, כאב מתעצם עוד יותר. ככל שיש יותר פתיחה, יש יותר כאב. למה? ככל שיש יותר פתיחה, האישה יותר קרובה ללדת. ככל שאנחנו יותר קרובים לגאולה, הצרות מתעצמות. למה? אותו דבר. כי כדי להגיע לאור, להגיע להצלחה, להגיע לישועה, אתה חייב לעבור מאמורות, אתה חייב לעבור קושי.